להציג לכם את טל פלורנטין, הייתה לפני עוד יותר שנתיים, כששמעתי על הספר הזה, הספר הזה, אחד מהספרים האחרים שלנו בתחום, הוא מדבר לא רק על, אני חושב פרסומת עכשיו, הוא מדבר לא רק על, בדרך כלל ספרים של UX מדברים על משהו אחד ספציפי, על user experience, על user testing, על פרסונות. הספר הזה מדבר כמעט על הכל, ואני ממש ממליץ, ביקשתי מטל להביא אותו לפה את הספר הזה שיציג לנו הלכה, אני מזמין את טל. תוכניתן, ממר"ם וכאלה, ושם תמיד הרגשתי בנוח.
מקומות אחרים היו מוצרים של משחקים ומוצרים של ניהול ואדמיניסטרציה וכל מיני כאלה. ואיפשהו תמיד היה חסר לי המקום הזה של ללכת למקום שבו אנשים מסתובבים באינטרנט. אני חושב שזאת הייתה הזדמנות מעיינת מבחינתי, שתכף אני אספר עליה. אבל לפני שהולכים למקום הזה, רציתי לספר לכם קצת 60 שניות על מה למדתי בתהליך הזה, בחמש השנים האלה. אז קצת highlights לגבי דברים שמאפיין חוויית משתמש מגלה. סיפור אחד הוא שבשנה האחרונה אני עובד עם משטרת ישראל, בחמישה פרויקטים אסטרטגיים במשטרה, מתכנן את מערכת החקירות, זאת המערכת המרכזית של כל השוטרים שעוסקים במידע בעצם, בניהול המידע של המשטרה. ואחד הפרויקטים שהתעסקתי בהם בחודשים האחרונים זה התכנון של המחשוב בתוך ניידות המשטרה. ואני רוצה לספר לכם על תובנה די מדהימה שגיליתי. כחלק מהעניין, מאחר שאני מאפיין חוויית משתמש ויש לנו חוק כזה שאומר שאנחנו לא המשתמשים, אנחנו צריכים ללמוד על עולם של המשתמשים, אז יצאתי לסייר בניידות משטרה ולחוות את החוויה הזאת של מה זה להיות שוטר ליום אחד. ואני רוצה לספר לכם שהייתה תובנה אחת ששינתה לי איזשהו משהו בראש. נסענו לנו בניידת משטרה, אני מאחורה כמובן, שני השוטרים מקדימה, ואז היה הרגע הזה שאני חושב שכל הילדות שלי חיכיתי שהוא יגיע, הרגע שבקשר אומרים תגיעו מהר ונותנים כתובת, ואז השוטר מדליק את הצ'קלקה ויש רעש, ואז משהו נשבר אצלי. גיליתי, תמיד חינכו אותי ככה ששוטרים וגנבים, ואז יש את הרגע הזה שמדליקים את הצ'קלקה וכולם נהיים רציניים ויוצאים לשליחות, ואז גיליתי שהם ממשיכים לשמוע שרית חדד ולהריץ קטעים בתוך הניידת ופשוט עושים יותר מהר. אז כאילו רגע סטנדרטי לחלוטין בחיים, לא קרה שם איזשהו דרמה. חזרתי קצת מבואס הביתה, התקלקל לי איזה חלום ילדות כזה. יצא לי להתעסק הרבה במערכות CRM, שירות לקוחות. עשיתי אפיון של מוקדי שירות לקוחות בבזק בינלאומי, בלאומי קארד ב-888. אחת התובנות שגיליתי זה שאף אחת במוקדי שירות לקוחות לא נראית ככה. זה טריק של אתרי אינטרנט. בדרך כלל הן עוסקות במשרות אחרות, בקטע כזה. במשטרה, כן. הן לא במוקדי שירות לקוחות, הן במשטרה. ובפרויקט אחר שעסקתי, עבדתי עם מפעל ייצור שנקרא אמבר, שזה מפעל שעוסק בייצור של מזון לבעלי חיים, בעיקר לפרות ותרנגולים וכולי. אני חושב שהפרויקט הזה הוא סוג של הגיע בדיוק בזמן האחרון במקום הנכון, כי רציתי כבר קצת משהו אחר. ואז זכיתי להכיר שתי יזמיות צעירות ומבריקות שעומדות מאחורי אתר שנקרא מה וזה. אז אני לא יודע אם אתם מכירים את האתר, אני מניח שחלקכם מכירים, חלקכם פחות. אם אני אעשה להגדיר במשפט אחד מה זה מה וזה, אז זה המקום שבו אנשי דור הוואי נמצאים, מסתובבים ומספרים את הסיפורים שלהם אליכם או אלינו. אני חושב שיש שם איזשהו תוצר מאוד מעניין שהצליחו ליצור, שהוא אוסף של אנשים בטווח הגילאים שמוגדר דור הוואי, שעוד מעט קצת נתייחס אליו, שנמצא שם בשביל לספר את מה שעובר עליו בבלוגים ובתכנים. וזה מין מיקרו-קוסמוס של מה קורה במדינת ישראל ובתל אביב ובהוואי הזה. ופתאום הכרתי מין קהילה כזאת, שהיא מאוד מאוד מגובשת ומאוד מעניינת, ויש לה חיים שנוצרו בתוך הקהילה. וכמו בניידת המשטרה שתפקידי להתחיל להסתובב במקום הזה, אז גם פה התחלתי להסתובב ולראות שזה מאוד שייך, בניגוד למשטרה שאני קצת פחות התחברתי. ואני אספר לכם על מאחורי הקלעים ועל התהליך שעברתי במקום הזה, כשאני בעצם רוצה לתת לכם על הדרך כמה טיפים ועקרונות מנחים כדי לחשוב נכון על תכנון של אתרי תוכן. אז בואו נתחיל עם התובנה הראשונה. מי שמכיר אותי, למד אצלי, בעיה בהרצאות שלי וכו', יודע שתמיד תמיד אני אתחיל בנושא של הגדרת יעדים. אני חושב שבחוויית משתמש לא נועדנו לייצר חוויית משתמש, אלא נועדנו לייצר פתרון לבעיה העסקית או לצורך העסקי שאיתו אנחנו מתמודדים. ואם לא נגדיר את היעדים שאותם אנחנו רוצים להשיג בתחילת הדרך, אז אנחנו נעשה חוויית משתמש לטובת חוויית משתמש שזאת לא מטרה. זה אמצעי, וכשהוא לא מגובש, הוא לא בהכרח תורם לשום דבר. וכשהגעתי לעסוק באתר תוכן, בתכנון
תכנון של מוות זה עלתה השאלה הראשונה, מה אנחנו מנסים להשיג. עכשיו, אם אני חוזר לפרויקטים מעבר, אז בעולם של מערכות מידע, אנחנו תמיד מנסים להשיג פרודקטיביטי, לקחת עובד או ארגון או תהליך ולייעל אותו, להפוך את הארגון לטוב יותר ואת העובדים לטובים יותר. יש שם הרבה מאוד עיסוק ביוזביליטי, בלדאוג לזה, לסיטואציה שבה כשבן אדם בא לעשות את הפעולה, הוא יצליח לעשות אותה בלי ששום דבר רע יקרה בדרך. אין עיסוק במוטיבציה, כולם באים לעבודה בין אם רוצים או לא, והם נתקלים בתהליכים האלה, הם כבר שם. ולכן הרבה מאוד התעסקות ביוזביליטי, בסידור נכון של מסך, ביסודות חוויית המשתמש. כשעבדתי בעולמות של e-commerce ומסחר ובתים עסקיים של מכירות, האתגר העיקרי הוא קונברג'ן, הוא לגרום לאנשים שהגיעו אליכם, באמצעים שיווקים כאלה ואחרים, לקנות. אנחנו עוסקים בשכנוע, בהנאה לפעולה, בסידור נכון של מסך, בשביל להוביל אינטראקציה לאיזשהו C שהוא הרשמה, רכישה או משהו כזה. זה לבל קצת יותר מתקדם של יוזביליטי או של חוויית משתמש, זה רובד מעל יוזביליטי. וכשמגיעים להתעסק באתר תוכן, אנחנו מתמודדים עם אתגר אחר. האתגר הזה נמצא תחת הכותרת של אינגייג'מנט. היעד שלנו הוא לא יעד ממוקד בהשגת רגע אחד מוצלח, אלא היעד שלנו הוא יעד ארוך טווח. אנחנו רוצים שאנשים יבלו הרבה זמן, וזמן איכותי במקום שאנחנו יצרנו. וזה אתגר שמאחר הוא לא נגמר ברגע אחד, צריך לחשוב עליו בראייה לטווח רחוק, וזאת ראייה וחשיבה אחרת לגמרי. והיא דורשת את הכלים שיש לנו בחוויית משתמש, אבל היא דורשת להפעיל אותם בצורה קצת אחרת. אני אנסה להביא אתכם את החשיבה הזאת. החוק השני שלנו בחוויית משתמש הוא שתמיד אנחנו צריכים לדעת מי קהל היעד שלנו, ובניהול תוכן יש דילמה. אז אם בכל שאר המוצרים שדיברתי עליהם תמיד היה קהל יעד מסוים, יכולתי ללמוד עליו כל מיני אמצעים ודרכים, פתאום ולהתפקס ולדעת זה המשתמש וזה מה שאני רוצה שיקרה איתו, אז כשמגיעים לניהול תוכן ולאתרי תוכן יש בעיה. כי בעצם יש שני קהלי יעד שהם לא בהכרח אליינד, ועולה השאלה מי מהם חשוב יותר. השאלה מי מהם חשוב יותר בעצם מופנית לדיון האם הבלוגר שכותב את התוכן הוא קהל היעד שלי, כי אם הוא לא יכתוב, אף אחד לא יבוא לשם, ולכן אני צריך ליצור איזשהו בסיס של מוטיבציה, בסיס של סביבה נכונה עבור הכותב, בסיס של מקום שכדאי לחזור אליו, והרבה מאוד ערך מוסף לכותב כדי לחבר אותו למקום הזה. ומצד שני, האם זה הקורא שבא בעצם לצרוך את התוכן, כי שוב, ביצה ותרנגולת, אם לא יהיו קוראים, לא תהיה סיבה לכתוב, אבל אם נתעסק רק בקוראים, הכותבים לא ימצאו את מקומם, ולכן אני חושב שיש פה שני רבדים של קהלי יעד וצריך לתקוף את שניהם בנפרד ולטפל בכל אחד מהם, ובתוצר הסופי למצוא מקום שמשלב את שניהם ביחד. ואני אנסה לספר לכם על התוצרים והתובנות שלי מהמסקנה הזאת עוד מעט. עכשיו, אם נתרכז לרגע בקוראים, והאמת במה וזה גם בכותבים, אז כשמתחילים את המחקר על עולם המשתמשים וקהל היעד, בדרך כלל אתם מגיעים לתובנה, אז במשטרה זה שוטרים ובמוקדי שירות לקוחות זה נציגי שירות למיניהם וכולי. ואני רוצה לומר לכם שבעיסוק בניתוח קהל היעד ומה וזה, גיליתי שהקהל שאני צריך להתעסק בו הוא הסיוט הכי גדול של מאפייני חוויית משתמש. הוא מוגדר בתור דור Y. לדור Y יש הרבה מאוד שמות וכינויים, מילניאלס, ג'נריישן Y וכל מיני כאלה, וכשמנסים להגדיר אותו, אני יכול להגיד לכם שקראתי הרבה מאוד חומרים על דור ה-Y וניסיון ככה לקבל אינדיקציות על מי הם, איך הם מתנהגים, מה מאפיין אותם, יש תחושה שאף אחד לא באמת יודע איך הדבר הזה עובד. כולם מנסים לפצח את הבעיה הזאת, לא מנסים להבין מה העקרונות שמנחים את הסיפור הזה, בעיקר כשהם מתחילים להגדיר אותם, רואים שיש מלא מלא דילמות וקונפליקטים ובעיות. אז ההגדרה הפורמלית היא שדור הוריי הם אנשים שנולדו החל משנות ה-80, היום תקנו אותי בבוקר שזה 79 גם נחשב, אני נולדתי בדצמבר 78, אז אני מחליק את עצמי פנימה. ואחד הדברים המאוד ברורים שמאפיינים אותם זה שנורא קשה לאפיין אותם. הם מלאים בקונפליקטים ובמורכבויות שמאוד קשה לתאר, ובהגדרה כשאני בא לנתח את קהל היעד שלי ולהבין תובנות מובנות שיגרמו להסדר מסך בצורה מסוימת, אני מוצא שיש הרבה מאוד סתירות פנימיות שמאוד מקשות על קבלת ההחלטות. אם
אם אני אתן לכם קצת highlights, אז אנשי דור ה-Y הם אנשים טכנולוגיים מאוד, הם נולדו לתוך ההייטק ולתוך הטכנולוגיה, כולנו חיים את העולם הדיגיטלי, הם אנשים מאוד מאוד יצירתיים, הם אנשים חברתיים, מאוד מחפשים להיות בסביבה חברתית עם אנשים כמותם, מאוד מאוד מודעים להיבטים של סביבה, אתם יכולים לראות את העלייה בצמחונים וטבעונים ובכל המגמות האלה, אנחנו מאוד מאוד ערים לסביבה ורוצים שיהיה טוב יותר בעולם שסביבנו. דור ה-Y הם יזמים, הם כמעט תמיד מעורבים בלעשות משהו משמעותי טוב יותר בסביבה שלהם, מאוד מאוד רוצים ליצור, ומצד שני כשהם מגיעים לעולם של כסף, אז כסף פחות חשוב להם בהגדרה, אלא מערכות יחסים דירו הרבה יותר חשובות מאשר רווח כספי. מצד אחד הם חושבים לטווח רחוק ורוצים לייצר קריירה וככה לחשוב על העתיד, מצד שני הם חופשים תוצאות מיידיות כל הזמן, רוצים להצליח במיידי ואין להם סבלנות לחכות. ואחד הדברים שפגשתי, אחת ההגדרות שפגשתי, אומרת שאחת הבעיות של דור ה-Y היא שהם נולדו אחרי דור ה-X, דור ה-X הוא נורא נורא מפוקס, הוא נורא רוצה לייצר ביטחון כלכלי ויציבות ושקט וארגון וכו'. ואחד הדברים שדור ה-Y חונך עליהם זה שאנחנו יכולים לשנות את העולם. אחד הדברים שמאפיינים לדור ה-Y זה שהוא האמין להנחה הזאת. ולכן כולנו קצת מנסים לעשות את העולם שסביבנו, או כל אחד ברדיוס אחר, טוב יותר. בגלל זה דור ה-Y הם יזמים והם עושים והם מייצרים. והמיטאפ הזה זה דוגמה קלאסית לזה שאנשים באו וייצרו, ומישהו קם בבוקר ואמר בואו נכנס אנשים וניתן להם ערך מוסף וכו'. יש בזה הרבה אי-רציונליות וקבלת החלטות שהיא לא בהכרח מתבססת על לוגיקה מובנית, ואני חושב שהשורות התחתונות זה שהם חושבים בצורה אחרת ושאף אחד לא כל כך מבין אותם, מאוד רוצים שיבינו אותם, אבל השורה האחרונה היא שלא באמת מצליחים להבין אותם. וכשחקרתי וקראתי ולמדתי על דור ה-Y, גיליתי שכל הדברים האלה שאני לומד וקורא וכולי עליהם מוצגים בכל המקומות שמדברים על דור ה-Y בניסוח של הם. מין קבוצה כזאת שאף אחד לא יודע לדבר איתה, להתקרב אליה, הם כאילו מפחדים ממנה קצת, ומנסים לפצח אותה. ואני חושב שהגדולה של מאווה זה שהוא שינה את נקודת המבט. עולם העסקים מבין בצורה מאוד ברורה שדור ה-Y זה המפתח להצלחה. זאת אומרת, אם לא נצליח לטפל בדור הזה, אנחנו מפספסים פלח שוק מאוד משמעותי בכל מה שנעשה. ומה שמאווה זה הביא לאינטרנט, זה את הגישה הזאת. שאומרת, לא, אף אחד לא מבין אותם, אלא אף אחד לא מבין אותנו. ואני חושב שככל שלמדתי יותר ויותר על ההגדרות האלה של דור ה-Y, גיליתי שהוא מייצג אותי בצורה מוחלטת. זאת אומרת, אני עומד בכל ההגדרות האלה, בכל הקונפליקטים האלה וחי אותם, ואני חושב שלהיות במאווה זה קצת להבין, להיכנס למקום הזה שבו האנשים האלה מסתובבים, אלה שאף אחד אחר לא מבין אותם, ולכן כשתיכנסו מבחוץ למאווה זה, יקרה לכם משהו מוזר. אם אתם דור ה-Y, אתם קצת תמצאו שאנשים כמוכם נמצאים שם, ואם אתם לא דור ה-Y, אתם לא כל כך תבינו מה הולך שם, ולמה אנשים עושים את מה שהם עושים, והם כותבים את מה שהם כותבים, ולמה זה תורם, ואיך זה עובד. אני חושב שזה אחד המקומות המאוד מסקרנים להיות בהם. מצד שני, זה מאוד בעייתי כחומר גלם לאפיון. אז אחת התובנות המורכבות כשמדברים על תוכן, כשהקהל שלכם הוא דור ה-Y, זה שמצד אחד, אנחנו, אני משייך את עצמי לדור הזה ומאפשר אני אעשה את זה בצורה נוחה, אנחנו צמאים לאינפורמציה, אנחנו כל הזמן רוצים לדעת יותר, אבל אנחנו מאוד מתאפיינים בזה שאנחנו חיים את העולם הנייד, הכל סביבנו זז, אנחנו חסרי סבלנות, ADD זה תופעה שכולנו חיים אותה, חוסר יכולת להיות מפוקסים, הפרעות קשב שהסביבה שלנו יצרה ואנחנו חיים איתה, לאט לאט אגב אנחנו חיים איתה יותר ויותר בשלום. אני חושב שאחת התובנות שדור ה-Y צריך להקל זה שזה בסדר, ככה זה עובד ולחיים חדשים. דור ה-X לא יוכל להבין אותם ולא יוכל להגדיר אותם, אבל זאת המציאות שלנו, היא רק נהיית יותר ויותר כזאת. אז חלק מהעניין הוא להתחיל להרגיש עם זה בנוח, אבל כשאני מייצר תוכן יש לי בעיה, כי אני הולך לייצר טקסטים לאנשים
אנשים שלא בהכרח זמינים אליהם. עכשיו, אני מניח שאתם מכירים את המונח TMI, Too Much Information. Too Much Information שייך לדור ה-X. המונח שנתקלתי בו לאחרונה, שמותאם לדור ה-Y, זה המונח TLDR. לא יודע אם יצא לכם לפגוש אותו במיילים, אבל זאת נהיה תשובה לגיטימית לכתוב לאנשים Too Long, Didn't Read. או במילים אחרות, אתה חופר, אני דור ה-Y, אין לי זמן לקרוא את כל מה שכתבת, תקצר לשתי שורות ונדבר על זה. עכשיו, אם אני לוקח את זה לחוויית האפיון שהייתה לי עם הצוות של מה וזה, הפגישות שלנו היו הפגישות הכי לא מפוקסות שפגשתם אי פעם. קבוצה של אנשים שיושבים בחדר אחד ועושים 400 דברים בו זמנית, ותוך כדי גם לפעמים חוויית משתמש, אם עברנו את השעה וחצי רצוף, כאילו הייתה התפרקות טוטלית בחדר, אלכוהול היה כלי עזר מאוד טוב בשביל לעזור לפגישות לשרוד עוד קצת. ובאופן כללי זה אחר לגמרי, זאת אומרת, כל ההתנהלות היא אחרת לגמרי. אני חושב שהווייבס האלה מאוד באו לידי ביטוי במוצר ובאפיון שלו. אבל זאת מציאות שצריך להבין אותה, שהאתגר שלכם הוא בעצם פרדוקס התוכן של לכתוב לאנשים שאין להם זמן ולא רוצים לקרוא. עכשיו, באופן מובנה, אם אני שנייה אכנס לקוגניציה, אז אנחנו יודעים שקריאת טקסט היא משימה מאוד מורכבת. התקשורת הבין-אישית שלנו היא מגיל צעיר בדיבור, במבטים, אני רואה ושומע ומגיב, ואנחנו צריכים לקרוא ולכתוב רק בגיל 5-6. כל הנושא של כתיבה וקריאה הוא תוצר של המאות שנים האחרונות. ברמה העקרונית לא באמת נועדנו לקרוא, ואני חושב שאני יכול להכריז על איזושהי הכרזה דרמטית, אבל אגיד לכם שאם אני מנסה לנתח את התובנות שאני מגיע אליהן, אני מבין שלאט לאט אנחנו נוטים לחזור למקום הטבעי הזה ולקרוא פחות. בין אם אנחנו אוהבים את זה, בין אם זה נכון, בין אם זה לא, ומפריע לנו התובנה הזאת. אבל אנחנו מתמודדים הרבה פחות עם טקסט, ושואפים להתמודד כמה שפחות עם טקסט. וכשאנחנו באים להתמודד עם טקסט, צריך לטפל בזה בצורה מאוד מובנית, כי אחרת זה פשוט לא יעבוד. תוסיפו את זה לאנשים שקשה להם מאוד להתפקס, הם חיים בסביבה עם הרבה מאוד תשומת לב ורעשים מסביבם. תוסיפו את זה לדור שהוא חי בתנועה, ומצפה לדעת ולקבל את האינפורמציה שלו תוך כדי תנועה כל הזמן. מקור המידע שלנו עכשיו מובייל שהולך איתנו לכל מקום שבו אנחנו מסתובבים, וזה סטנדרט וכולנו מתחילים, או כבר שם חיים את העולם הזה. וכשאני מנסה למצוא פתרון לבעיה הזאת, שהוא פתרון אפיוני, אני צריך לא אחר מהגורו הזה. מכירים? אקס פקטור, שמות, סיימון קאוול, היוצר של אקס פקטור, שבאופן לא מודע נתן את הפתרון האולטימטיבי לאפיון עבור דור ה-Y. אני לא יודע כמה אתם מכירים, אבל סיימון קאוול הקים את הלהקה שנקראת One Direction. חסר פה T, מישהו יפוטר. אבל One Direction זה הפתרון האולטימטיבי לניהול תוכן עבור דור ה-Y. בחרתי לעשות משהו שהוא קצת ישיר, ולא בשביל לפגוע באיש, אבל רציתי שנסתכל שנייה על ויינט. אני יודע שיש פה חבר'ה מויינט, ורציתי לתת את ההסתכלות שלי על איך שאני רואה את צריכת התוכן שלנו, או שלי עצמי כדור ה-Y, ביום בחיינו. האינטרנט יש לו איזושהי אבולוציה כזאת, שהוא יצר הרבה מאוד תכנים וסידורים סטנדרטיים וכולי, שבעצם יוצרים איזשהו מבנה שהסתגלנו אליו, הפך להיות הסטנדרט, ועם הזמן חוזר על עצמו בהרבה סוגים של תכנים. ואם נסתכל על האופן הסטנדרטי שבו אנחנו צורכים דף, את דף החדשות הכללי של ויינט ביום יום, אז אנחנו בשלב הראשון נתרשם מהלוגו, בשלב השני נספוג את הידיעה העיקרית שלשמה ויינט נותן לנו את הערך המוסף הגדול הזה של לדעת תמיד מה קורה, או מה הדבר הכי חשוב שאתם צריכים לדעת. זאת אומרת, במדד מאוד מהיר, בתוך 10 שניות, אתם תדעו מה קורה. ואם יש איזה משהו, אתם תוכלו להיכנס לוויינט, לקבל את האינפוט הזה, להמשיך את היום שלכם. ואחרי האינפוט הזה יבואו עוד 2-3 אייטמים שהם הבאים בתור, הם לא הראשי החשוב ביותר, אלא הם משניים, ואנחנו נצרוך אותם. ואם תשימו לב, וזה האמת יחידה כזאת לכולכם, אני מניח שגם אתם נמצאים בוויינט לא מעט,
בצד ימין, אחרי הטיקר הזה ש, שמסתובב עם הידיעות, יש איזשהו אזור, נמצא פה. שאלה שאני שואל את כולכם, תנסו לחשוב האם אתם זוכרים מה יהיה שם. אז יש שם באמת ארבעה קיצורי דרך לבנקים. אני לא יודע אם אתם משתמשים בהם, לא משתמשים בהם, אבל זו דוגמה לזה שאם לא הבחנתם בזה, זה היה כי צריכת הנתונים שלנו מאוד מפוקסת, והמערכת הקוגניטיבית שלנו מסננת הרבה מאוד מידע בדרך, ולוקחת בעיקר את המידע שהיא צריכה באותו רגע. ולכן אנחנו נחשפים להרבה מאוד תוכן, אבל המוח שלנו דואג לסנן חלק ממנו בדרך. עכשיו, בהסתכלות שלי על אתר התוכן של מה וזה, רציתי לקחת את התוכן למקום אחר, למקום שאופן הצריכה שלו הוא מאוד מאוד ישיר. אז אם אני לוקח את התוכן הזה, החלטה אסטרטגית אחת היא לוותר על כל שאר התוכן. אני יודע שיש לזה הרבה מאוד משמעויות במקומות אחרים, ולכן אני לא מתייחס לוויינט, אני לוקח את צורת החשיבה שלי למקום, למקום שלנו. זה אומר שאת הסידור הזה מאוד קל לי לבוא ולהציע בפורמט כזה. זאת אומרת, שמרתי על כל התוכן שהיה, שהיה חשוב וקריטי לי בקונטקסט של היוזר שאני מכוון אליו, ויתרתי על כל השאר, ויצרתי מסלול אחד מפוקס שצריך לעבור בו. One direction. במודל הזה, אני בעצם חוסך ממי שיש לו הפרעת קשב חמורה, לעבוד קשה במסלול. אני מצד אחד נותן לו את העושר של המידע שהוא צריך, ומצד שני מוריד ממנו את המעמסה של לקבל החלטות. הצעד האסטרטגי הבא בתור שנעשה במה וזה, שעוד מעט נתייחס אליו, היה לשנות את הכיוון. זאת אומרת, אם אנחנו מייצרים משהו לדור ה-Y, והמציאות שלנו משתנה סביבנו, וצריך לחשוב קצת אחרת, אז הדרך שלי לבטא את המסלול הזה, הייתה בעצם להפוך אותו למסלול כזה. וכתוספת קטנה, לעזור לחלק מצריכת התוכן. זאת אומרת, גם לאפשר מסלול אחד, גם זה One Direction, רק בכיוון אחר, גם לייצר צריכה היררכית ומדורגת של התוכן, לסדר אותו בסדר מאוד מובנה, ולהקל על העומס מתוך זה שאני יודע שהמשתמשים שלי עם הפרעת קשב חמורה וצריכים שיעזרו להם. מצד שני, יש לנו דילמה כי יש לנו הרבה מאוד תכנים, אנחנו לא רוצים להיות משעממים. לכן יש פה איזשהו אתגר של לאזן בין כמות המידע לבין פשטות ההצגה. אז זה מה וזה קצת לפני שהוא עבר את השינוי שלו. חלקו העליון בעצם מציג את ה-featured item שהוא גוגל במקרה הזה, בשביל לחבר אותנו לקונטקסט, איזשהו מאמר שקשור בגוגל. אחריו יש בעצם את הבלוגרים, ואחריו יש איזושהי הצפה של מאמרים. והוא נגלל כלפי מטה עם עוד ועוד תוכן, ואני יכול להגיד לכם שזה לא טריוויאלי לבוא לאתר כזה ולתכנן אותו מחדש, כי אני לא יכול להגיד לכם שהוא לא היה טוב. זאת אומרת, נקודת הפתיחה היא לא נקודת פתיחה שבה משהו מאוד גרוע קורה פה. יש לנו הרבה סיטואציות שבאים, המצב מזעזע, אתם יודעים שתמיד תצליחו כי יותר גרוע אי אפשר. כשאתם מגיעים לאתר כזה וזאת נקודת הפתיחה, צריך להסתכל אחרת על הדברים, כי האתר הזה ממש ממש בסדר. אבל כשמביאים את הסיפור של קהל היד ואת האתגר העסקי שעוד מעט נתייחס גם אליו, אז צריך לשנות קצת את הדברים ולהסתכל עליהם טיפה מנקודת מבט שונה. אז אני רוצה לספר לכם על האנטומיה של, של מה וזה, ועל האתר החדש, וקצת להראות לכם את מאחורי הקלעים. הגישה שאותה לקחתי באפיון, היא לקחת את One Direction עד הסוף. אנחנו מכירים את חוויית ה-One Direction מסיור למשל בפריז, בשדרות של, של המחירות, בשאנז-אליזה וכל מיני מקומות כאלה. אנחנו נחשפים להמון המון מידע מהסביבה שלנו, מידע שיווקי של מחירות ועמדות וחנויות מאוד אטרקטיביות, אחת אחרי השנייה. אבל היכולת שלנו לטפל בזה נגרמת מהעובדה שהם מסודרים אחד אחרי השני, ואני לא מקבל אותם במכה אחת. שזה דוגמה נוספת לעניין ה-One Direction. אני הולך בכיוון אחד, וכשאני רוצה להיחשף לחנויות בצד השני, אני אעשה את הסיבוב בחזרה ויחזור. והחוויה הזאת היא חוויה שמצד אחד מאוד מעניינת, היא גם תוך כדי תנועה, אני אחשף להרבה מאוד תוכן ואני עושה אותו בצורה מאוד מאוד מובנה. ולכן את השדרה הראשית הזאת לקחנו אל תוך מה וזה. כשנכנסים למה וזה, הדבר הראשון שקורה
הוא שמקבלים איזושהי הודעת welcome. הודעת ה-welcome מציגה את קהל הכותבים, ומספרת במשפט אחד את הסיפור שלהם, גם כדי לעזור לאנשים שהם כאלה להתחבר, וגם כדי להגיד לאנשים אחרים שהם לא, שאנחנו מזמינים אותם להכיר את העולם שלנו. וגם פה הייתה החלטה מעניינת לעשות קאבר לאתר תוכן, שזה משהו שלא פוגשים ביום יום, אבל הוא מאוד נכון לקונטקסט הזה. אנחנו קצת פותחים דלת לעולם שהוא שלנו, מזמינים אתכם להיכנס, ולכן את הכניסה בעצם פותח השער. וברגע שנחשפים בעצם מגלים את השדרה, שהיא שדרה עמוסה בתכנים מאוד מאוד ויזואליים, אבל עובדת בכיוון אחד. בשביל להבין אותה, קודם כל היא נראית ככה, דף הבית נראה ככה. הוא שדרה ארוכה מאוד של תכנים, מאוד מאוד שונים ומגוונים, עוד מעט אנחנו קצת נעמיק בתוכם. אבל בשביל קצת להבין את העניין, אני רוצה שנייה, ברשותכם. אין לי מושג למה אנחנו לא רואים כלום, רגע. אז אני רוצה להיכנס. אז כשתיכנסו למעב הזה, תפגשו את השדרה הראשית, ששדרה שהניבות בה מתבצע בצורה אופקית. אנחנו מכירים את זה למי שמכיר מווינדוס 8, וזה ללא ספק אחד ממקורות ההשראה. גם ווינדוס 8 תוכנן בראייה א' של מסכי מגע, וב' של צריכת תוכן תוך כדי תנועה, גם מבחינת עיצוב מינימליסטי ופונטים ואייקונים וכולי. וגם אם אין לכם מסך מגע, אז כמו בפתרון של ווינדוס 8, גם כאן כשתשתמשו בסקרולר של העכבר, התנועה תהיה בכיוון הזה. ובעצם תחשפו לשדרה הראשית שחושפת אתכם לתכנים העשירים שהאתר הזה מציע. תכנים מסוגים שונים, מאוד מאוד מגוונים, שמוצגים בצורה מאוד עשירה. כשתיכנסו לכל אחת מהקטגוריות, תגלו שדרה בפני עצמה של אותו עולם תוכן, שבו יש את הטקסטים והמאמרים שקשורים לאותה שדרה תוכן, כמו למשל כל מה שקשור בעבודה ולימודים. שהיא שדרה שעוסקת בתחום הזה בפני עצמה. וברגע שתיכנסו לתוך מאמר כלשהו, אז בעצם תחשפו למידע שהופך להיות אנכי. והסיבה לשינוי הכיוון הוא כי צריכה טקסטואלית של תוכן לא יעזור, תהיה הרבה יותר נוחה כשהיא אנכית, ולכן את הבלוגים עצמם קוראים כלפי מטה. אנחנו עוד מעט נתייחס קצת לאלמנטים. אבל זה בעצם המבנה. אם אני שנייה אסביר לכם את האנטומיה שמאחורי הקלעים ואחזור למצגת, אז אני אראה לכם איך נראה התכנון של ארכיטקטורת מידע של אתר כזה, הוא קצת מורכב. אבל זה הדף הראשי. כשיש לנו בעצם סימון של קו הפולד שאנחנו נתייחס אליו בהמשך, הקו שמייצג את הסוף של המסך שלכם, שהוא גם רמז ויזואלי לעובדה שיש גלילה ויופקית. מסך ה-About שנפתח מלמעלה בעצם עולה מעל התכנים. כשנכנסים לכל אחת מהקטגוריות אנחנו מגלים אותה כסטריפ בפני עצמו, ויש שש רשיות כאלה ועוד כמה נספחות. מתוך הדף הראשי או מתוך כל אחת מהקטגוריות אנחנו יכולים להגיע לתוך הפוסט שהוא אנכי, ומתוך הפוסט אנחנו יכולים להגיע לדף הבלוגר שמציג את מה שהוא כתב ואת התוצרים שלו. וזאת בעצם מפת אתר סכמטית שמראה את תפיסת תצוגת המידע. ולכאורה יש פה חוסר עקביות, כי חלק אחד של התוכן הולך אופקית וחלק שני הולך אנכית, אבל ההסתגלות לזה היא מאוד מאוד מהירה ומאוד מתאימה לאופן צריכת התוכן, ולכן אנחנו מאוד מרגישים שזה נכון. עכשיו, Buzzword שכולנו מדברים עליו בשנים האחרונות הוא Responsive Design. Responsive Design, אני מניח שאתם מכירים, אבל בשביל לחדד, מדבר על העובדה שאת התוכן שלנו יצריכו מסוגים שונים של פלטפורמות, מובייל, טאבלט, סמארטפונים, טאבלטים ודסקטופים, עם גדלים שונים של מסכים, ואנחנו חייבים לתת לזה מענה. המענה הקלאסי היה לתכנן רוחב אחד, וכל מי שהגיע ייחשף עם יתרה מהצדדים,
ועם הזמן אנחנו רוצים לתת ערך מוסף לכל אחד בהתאם למסך שלו. וכשהיה ברור שבמוות זה צריך לתת מענה לעניין הרספונסיבי, אז אני יכול לגלות לכם סוד קטן, שהבחירה בניווט אופקי עושה את החיים הרבה הרבה יותר קלים. זה טריק קטן שפותר את כל בעיית הרספונסיב. כשהגישה היא גישה שאומרת שכשיש לנו דסקטופ, טאבלט וסמארטפון, אז יש איזשהו טריק קטן שאומר שההתייחסות שלנו היא זהה לטאבלט ולדסקטופ ושונה לסמארטפון. זאת אומרת, אנחנו מחלקים את המוצר שלנו במקום לשלושה סיפורים, לשני סיפורים. ואני לוקח את הסיפור הראשון מביניהם, אז כשתיכנסו ותצרכו את המידע ממסך הדסקטופ, אתם תפגשו את המידע בצורה אופקית, עד לקו הפולד, אותו קו שממנו אנחנו יודעים שיש המשכיות כלפי הצד. ואם תיכנסו לאותו תוכן ממסך טאבלט, אז מה שיקרה זה שתצרכו את אותו התוכן, הדבר היחיד שישתנה, זה שקו הפולד שלכם יזוז קצת קדימה. ואם לקחנו בחשבון את החיתוכים האלה, ויצרנו רמיזה שהיא מתאימה לשני הגדלים, והסדר של התוכן הוא סדר היררכי שמתאים לאופן שבו רצינו שתצרכו אותו שלב אחרי שלב, אותו סדר חנויות בשדרה, אז לא צריך לעשות כלום. זה פתרון מאוד קל. דבר הבא שאני רוצה להתייחס אליו, הוא איך יוצרים איזון בין עומס. ראיתם שהתוכן עמוס עמוס במידע ובסוגים של אינפורמציה, ומאוד מעניין להיות פה, זה חלק מהעניין, להכניס אנשים לדור ה-Y ולגרום להם, שייכים לדור ה-Y ולגרום להם להישאר שם זמן, מחייב שנהיה מאוד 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 מגוונים, עשירים וחווייתיים, ומחייב שאתם תשמרו על איזשהו רובד של הפתעה. זאת אומרת, אני לא בהכרח יודע מה מגיע במקום הבא. חלק מהעניין זה לבוא ולגלות כל פעם אזורים חדשים, סוגים חדשים של פריסת מידע, וצריך למצוא בלנס בין העומס לבין העושר של התוכן. והדרך לאזן אותו היא באמצעות פתרון עיצובי. אנחנו בעצם משתמשים בחלקי לגו ומסדרים אותם אחד אחרי השני. כשבעצם מה שיצרתי באפיון של מה וזה, זה אוסף מאוד גדול של אבני בניין. זאת אומרת, כחלק מהצגת המידע, יש המון המון דרכים להציג תוכן. זאת אומרת, זה יכול להיות הקאבר שמנחה כל אחד מהקטגוריות ואת הדף הראשי. זאת רשימת הקטגוריות שבעצם תפריט הניווט העיקרי של המוצר. יש לנו סטריפים אנכיים שמציגים תוכן של בלוגר, איזשהו פוסט של בלוגר בצורה אנכית. כל מה נתייחס לאלמנטים שלה. יש לנו אזורי תוכן שמציגים וידאו, ומציגים את ערוץ היוטיוב של המותג, ויש לנו אזורים של הנצפים ביותר שלוקחים את שישיית התכנים הכי נצפים ונותנים להם קוביות בפורמט אחר. ויש לנו אזור שמציג תמונות מאירועים, שהוא בפורמט אחר של צריכת מידע של תמונות ותיאור. ויש אזורים לפי קטגוריות שמציגים סוגים שונים של תכנים, ובעצם את אותו תוכן אנחנו פוגשים בפורמטים מאוד שונים כל הזמן. כחלק מעבודת האפיון יצרתי בעצם 16 אזורי תוכן שונים, 16 פורמטים שונים להצגת תוכן, שבעצם יושבים מאחורי הקלעים על אותו סוג של תוכן. וזה בעצם העושר שניתן לניהול השוטף של האתר, כדי לייצר סביבה שמאוד מאוד מעניין להיות בה. למרות שהיא מתבססת על תוכן מאוד סטנדרטי של בלוג, של פוסט. סליחה? יש פרסום, אני אתייחס לזה גם עוד מעט. כתבה ספציפית שמוגדלת, היא בעצם איזשהו featured item, וגם פרסומות שאני תכף ייחס אליהם בנפרד. בעצם סוגים שונים, זה האינסטוש, איזושהי תצוגה של התמונות מאינסטגרם, ועוד תצוגה של אירועים וכולי וכולי, הרבה מאוד אובייקטים. עכשיו, הדרך לשמור על שפיות אצל הצופה, היא לעבוד בצורה מאוד מוקפדת בעיצוב. וזה אומר שכל האייטמים האלה, הדרך שבה הם מוצגים כדי ליצור אפשרות נוחה לצרוך אותם באותו one direction, הוא באמצעות שימוש מאוד מאוד מוקפד בגריד. גריד מדבר על המרווחים בין האלמנטים ועל הסידור של אותם אובייקטים. כל האובייקטים מעוצבים בצורה מאוד מאוד מוקפדת באמצעות גריד שחוזר על עצמו בכל אותם האלמנטים. זאת אומרת, לכאורה אתם פוגשים תכנים שונים לחלוטין, אבל כולם יושבים מאוד מאוד טוב בעין. עכשיו, גריד זה ניואנס שאנשים עם יכולות ויזואליות וניסיון בעיצוב יכולים להבחין בו. רוב העולם לא יבחין בו, ואם הוא לא מטופל, יסבול מהפרעת קשב. וברגע שתכנים יושבים בצורה מובנית, מאוד מאוד מפוקסת על גריד,
צריכת התוכן הופכת להיות נעימה וחווייתית, בלי שאתם באמת יודעים למה. אני יכול להראות לכם שלכל אחד מהאלמנטים יש איזשהו יחס קבוע של X אובייקטים ברוחב שחוזר על עצמו. זאת אומרת, אין מקריות בשום אזור תוכן, סליחה. וכל אזורי התוכן האלה מוקפדים מאוד לגבי, במבנה שלהם, ברוחב שלהם, בגובה שלהם, בחלוקה הפנימית שלהם. בדרך הזאת בעצם מושג איזשהו שקט. אם תסתכלו על זום אין של הדבר הזה, אז אפשר לראות שכל האלמנטים יושבים על הגדרה מאוד מוקפדת של הגרידים. סליחה? לא אמרתי שלא. אמרתי אבל שחשוב להקפיד על זה. אם זה לא היה קורה, היה פה טוב עבור בלתי נסבל. נקודה נוספת שאני חושב שמאוד חשוב להתייחס אליה בכל מה שקשור בניהול תוכן, הוא שיש פה ניהול תוכן. זאת אומרת, בניגוד לאתרים או מוצרים שאתם מעצבים ויש להם פתרון אחד, ואז הוא חוזר ובאים אליו שוב ושוב וצורכים אותו באותה צורה, באתר תוכן יש אלמנט של ניהול. זה אומר שהתכנים משתנים ושמנהלי התוכן צריכים גמישות ביכולת לשחק עם האלמנטים, ובעצם כחלק מהאפיון הייתי צריך לתת כלי ללקוחות נוספים שלי, שהם לא הצרכנים אלא אלה שהם מנהלים את התכנים באופן קבוע. הכלי הזה ניתן בעצם באמצעות אותם אבני לגו, שבמערכת הניהול תוכננו ככה, שמנהלי התוכן בדף, באתר יוכלו להחליט לשיקול דעתם מתי שהם רוצים, באיזה זמן שהם ירצו ובאיזה דרך שהם ירצו, איזה אלמנטים של לגו לשים באיזה סדר, מתי ואיך, כדי לקדם תכנים שבא להם לקדם, או ליצור עושר ולשנות את הסדר. כשיצרנו איזשהו גיידליין שישמור על סידור נכון של האלמנטים מבחינת הצריכה שלהם. זאת אומרת, אתם כמעט ולא תראו סוג מסוים של תוכן חוזר על עצמו יותר מדי, כי אז זה כבר משעמם. דור הוואי, אין לנו סבלנות לראות דברים יותר מדי אותו דבר. ולתת את הגמישות הזאת גם כדי שהיא תוכל להשתנות. עכשיו, זה חלק מאוד משמעותי בפיתוח, כי הפיתוח דרש לייצר גמישות כזאת, וזה עניין לא טריוויאלי. זאת אומרת שהצד הטכנולוגי מאחורי הקלעים היה צריך לתת גמישות לעניין הזה. זה מאוד מאוד מוערך שזה קורה ועובד ונותן פתרון מדהים גם מאחורי הקלעים. עכשיו בואו ניכנס פנימה, נעשה drill down לתוך צריכת התוכן, כי אני רוצה מאוד להתייחס לעניין של איך אנחנו צורכים. אנחנו בסופו של דבר מגיעים לבעיה. כמה שתרחיקו אותה, אנחנו מגיעים לעניין שבסוף יש פה טקסטים. וגישה אחת שאני רוצה לתת לכם כטיפ היא להתייחס לנושא של צריכת טקסטים בגישה עסקית, בגישה של ROI. אני יכול להגיד לכם שכמי שסובל מהפרעות קשב וכל מה שקשור בעומס מידע מסביבי, אני כל הזמן משחק באיזשהו משחק שלאט לאט הבנתי את הלוגיקה שלו. אני משחק כל הזמן ב-Return on Investment. אני רוצה לראות שהזמן שאני הולך להקדיש לתוכן מסוים שווה את המאמץ. ובכל רגע שאני נתקל באיזשהו תוכן, אני חושב פעמיים האם התוכן שכנע אותי להשקיע את הזמן שצריך בשביל לטפל בו. ולכן על כל בלוק של טקסט, מהגדול ביותר ועד הקטן ביותר, בין האלמנטים השונים של התוכן, אנחנו משחקים כל הזמן באיזשהו איזון היררכי של החזר השקעה. אני אתן לכם דוגמה. קחו למשל את הטקסט הזה. בטקסט הזה יש משהו כמו, אם אני לא טועה, 43 מילים. עכשיו, כשרואים אותו, ולא משנה הקונטקסט, גם אם תתקרבו, גם אם תתרחקו, בגדול, לא בא לקרוא אותו. זה דור הוואי. אני לא צריך להסביר לכם למה לא בא לקרוא אותו. אתם לא צריכים לשכנע אותי שהוא טוב לי. פשוט לא בא לי עליו. למה? כי הוא too long didn't read. הוא צפוף, הוא עמוס, וקורים הרבה יותר דברים מגניבים מסביב. ולכן במבחן ה-ROI הוא לא עובד. עכשיו, אם נעשה אבולוציה קטנה של טיפול נכון, אז שדרגתי אותו קצת. הוספתי לו כותרת של החזר השקעה קטנה. למעלה כתוב What is ADD? עכשיו אנחנו מסתכלים בהחזר השקעה, כי אם מעניין אתכם, אז אולי שכנעתי אתכם לקרוא. עכשיו עניין קוגניטיבי קטן שיעזור לכם, הוא שמסתבר שאם השתמשתם בבולד בשביל להדגיש טקסט, אז כלי יותר טוב להדגיש טקסט, שעובד הרבה יותר טוב במערכת הקוגניטיבית, הוא במקום להגדיל את לעשות בולד לטקסט, להגדיל את הפונט. עכשיו לפעמים בהתחלה שעושים את זה, זה נראה קצת ילדותי או מוזר, אבל הטיפול הזה יגרום לזה לראות ככה. ה-What is ADD מספיק גדול בשביל שאני אוכל לקבל את ההחלטה לעשות את הדריל דאון פנימה, ואני לא צריך להתמודד עם האתגר הזה של לקרוא את הבולד בהתחלה של הטקסט המורכב. זאת אומרת, יש איזושהי היררכיה של כותרת שכנוע, ואם החלטתי כן, אז אני מתוך החלטה אעשה דריל דאון פנימה. אבל כשהחלטתי שכן, עדיין יש פה 43 מילים שהם לא בא לי לקרוא.
לכן הדבר הבא לעשות הוא לחלק אותם לתתי פסקאות עם החזר השקעה הרבה יותר קצר. זאת אומרת, כשלקחתי את בלוק הטקסט, אותה כמות של טקסט, הפרדתי אותה לשני ROI. הראשון זה What is ADD, וזה רק 7 שורות, קודם זה היה 11, והחלק השני זה Source of the term, מאיפה מגיע המונח הזה. עכשיו, אם מעניין אתכם מאיפה מגיע המונח, אז תקראו, אם לא מעניין אתכם, תמשיכו הלאה. הצעד הבא שאני רוצה לעשות, זה קצת לדבר בגובה העיניים. זאת אומרת, אחת הבעיות שיש לנו זה שאנחנו נורא נורא פורמליים. דור ה-X הוא נורא נורא פורמלי. דור ה-Y רוצה שידברו איתו בגובה העיניים. ולכן, במקום לכתוב source of the term, בואו נכתוב where it all began או משהו כזה. זאת אומרת, דברו איתי בשפה שלי, אל תהיו יותר מדי רשמיים, ואני אבין שמדברים איתי בשפה נעימה ופשוטה, ולכן הורדה של הרובד הפורמלי תעזור לנו לצרוך את התוכן בצורה קלה יותר. תשימו לב שאחת הבעיות לכאורה זה שהתוכן מתארך, ויש נטייה נורא מוזרה להיבהל מזה ולהגיד, רגע, קודם זה תפס נורא קצת מקום, עכשיו זה פתאום תופס פי 2. אני רוצה להגיד לכם שככה צורכים טקסט. הרבה יותר קל לי לטפל בו, למרות שהוא ידרוש ממני הרבה יותר גלילה. אבל גלילה זאת פעולה שהופכת להיות מאוד מאוד פשוטה. יש לי את הסקולר בעכבר, האצבע שלי בטאץ'. גלילה היא לא פעולה משמעותית, היא פעולה פסיבית. היא לא דורשת ממני החלטה. ולכן, למרוח את הטקסט על הרבה יותר תוכן ולייצר ROI מוקטן תוך כדי הדרך, זה כלי מאוד נוח עבור המשתמש שלכם. השלב הבא הוא פשוט להוסיף תמונות, כי הרבה טקסט זה משעמם, ואם אני אשים למעלה תמונה מגניבה, זה יהפוך את הכל להרבה יותר נעים. מה שקרה כשהוספתי תמונה, זה שהתוכן כבר לא נכנס לי בסריפ הזה. ולכאורה, מנהלי התוכן של פעם ייבהלו, אבל אני רוצה להגיד לכם שזה עשה הרבה מאוד טוב. אם תסתכלו מאיפה התחלנו ותסתכלו על זה, אתם תראו שאת זה דווקא כן בא לנו לקרוא. זה נראה די מעניין. יש שם תמונה של מישהו עם המובייל שזה נורא מדבר אלינו. יש שם הסבר What is ADD, זה שמאוד מתאים לתמונה. אגב, גם אם זה לא מתאים לתמונה, אתם תמצאו למה זה מתאים לתמונה. וגם אם התמונה תהיה ממש לא קשורה לכלום, אז זה פתאום נורא יעניין, כי מה הקשר לתמונה? ולכן, לוגיקה בבחירת תמונות זה לא בהכרח משהו שצריך להקפיד עליו. הוא יניע לפעולה כי הוא יגיד, רגע, בטוח יש קשר בין התמונה, בוא אני אקרא. זאת אומרת, יצרתי הנאה לפעולה דווקא לא דרך לוגיקה הגיונית. אמרנו, אנחנו לא רציונליים, אנחנו מחפשים דברים מעניינים. אם התמונה לא תהיה קשורה לכלום, אולי זאת הסיבה לקרוא. ועברתי איזשהו תהליך של הצגת התוכן בצורה שהיא הרבה יותר אינגייג'ינג. זאת אומרת שאם ההחלטה הראשונית ב-ROI הייתה לא להתקרב לטקסט הזה בגלל שהוא עמוס מדי ולא נעים, ההחלטה פה תהיה לבלות איתו את כמה שניות שצריך ולהיחשף אליו. זאת אומרת שהשאלה האם... תראה, בוא נגדיר מה זה אמון. האם זה שראית שהתמונה היא חווייתית יגרום לך בפעם הבאה לא לצרוך את התוכן הזה? אז אם אני אענה לך בדור ה-X, התשובה היא כן, ואם אני אענה לך בדור ה-Y, התשובה היא לא. זאת אומרת, בפעם הבאה שאני אצרוך תוכן ואני לא ארגיש קשר ישיר בין התכנים, אני לא חושב שזאת אינדיקציה להפסיק לקרוא את התכנים כי הם לא אמינים. כמובן שצריך לשמור על גבול לוגי עדין, לא נשים תמונות חסרות ערך לכל אורך המוצר, אבל אני חושב שטוויסט בתמונות הוא ערך מוסף לחלוטין. זאת אומרת, משחק שאפשר לשחק איתו. אני שנייה אתקדם ואחרי זה נעשה קצת שאלות. היינו איזשהו תהליך של סידור אחר של התוכן כדי לעזור לצד השני לצרוך אותו. אם ניקח שלב אחד קדימה ב-readability, ביכולת שלנו לצרוך את המידע, אז אני רוצה לומר לכם שאם היה לי את כל הרוחב של הדף לנצל כדי לגרום לאנשים לקרוא, אני לא משתמש בו. המידע המחקרי על קוגניציה מדבר על זה שצריכה אפקטיבית של תוכן תהיה רוחב של 100 characters, שזה מה שאתם תפגשו בספרי קריאה. אבל תשאלו את עצמכם ואת החבר'ה מדור ה-Y, כמה ספרים הם קוראים. עכשיו, אני לא אומר את זה כדי לזלזל בספרות בשום צורה, אבל אנחנו קוראים הרבה פחות כי אנחנו צורכים את הידע שלנו בדרכים אחרות. ולכן הגיידליין לקריאה חווייתית, שזה מה שאתם רוצים כדי לייצר אנגייג'מנט, זה טקסטים באורך של בין 45 ל-75 תווים, יכולים להוסיף שם תו למטה, זה ייצור צריכה חווייתית, זה ייצור את אותו אפקט שכשאני מסתכל על הטקסט הוא לא מאיים עליי. הוא נראה כמו טקסט סביר, כי כשאני בא לראות ספר קריאה, קצת לא בא לי על זה, גם אין תמונות. קצת מחזיר אותנו לילדות, אבל אני עדיין במקום הזה של כי אני אסתכל על בלוק של טקסט והוא יראה ארוך מדי, אני אחליט לוותר על הספר, ולא כי הספר לא טוב.
אגב, זה מאוד בא לידי ביטוי כשאני כתבתי את הספר של עצמי, כי הוא מאוד מסודר לאנשים כמוני, ישרדו כל פעם עוד קצת, ואז אני נותן עוד הנאה לפעולה, למה כדאי לך לקרוא עוד קצת. ואיכשהו מסתיים נורא מהר כשעוברים במודל הזה. אני רוצה להתייחס לעוד אלמנט, או לצורה אחרת של הסתכלות על טקסט, ממקום של קונברז'ן. דיברנו קודם על קונברז'ן, על המרה של טקסטים על המרה של גולשים לקונים, אני רוצה לעשות אותו תהליך על טקסט. להראות לכם את האבולוציה של קונברז'ן בצריכת טקסט, שזו הסתכלות קצת מוזרה, אבל תזרמו. זה ציר הזמן, והציר השני יהיה ה-engagement level, זאת אומרת כמה אתם מחוברים לטקסט שכתבתי. כשראינו אגב, שהעובדה אם אני אקרא את מה שכתבתם או לא, היא לא בהכרח קשורה למה כתבתם. אני צריך לזכות באמון, בהנאה לפעולה של ה... קוראים שלי הרבה לפני שהם בכלל צרכו את האיכות של התוכן. האנגייג'מנט נראה ככה, קודם כל אני צריך לקבל את ההחלטה להתחיל לקרוא. דיברנו על מה המשמעות של זה, אם הבלוק של הטקסט לא מוצא חן בעיניי, אני אמשיך הלאה. אחרי שהתחלתי לקרוא, אני צריך להמשיך לקרוא. זאת אומרת, אחרי ששרדתי את הפסקה הראשונה, משהו צריך לגרום לי להמשיך משם הלאה, לחלוטין לא טריוויאלי. השלב הבא זה להגיע עד הסוף, אני לא יודע מה הסוף, אבל שיקול משמעותי בצריכת תוכן זה מה אורך המאמרים שלכם. אם תעברו אורך מסוים, אנחנו נהפוך להיות חופרים, too long didn't read. אנחנו מאוד רוצים לחשוב על זה, לא יודע אם להיזהר מזה, אבל לחשוב על זה. אבל זה לא נגמר בזה, בגלל שאנגייג'מנט לא נגמר כשצרחתי את התוכן וסיימתי. אנגייג'מנט ממשיך הלאה. הוא מדבר על זה שאני רוצה להשאיר פידבק, אולי השאלה איזה פידבק להשאיר ולמי. ואנגייג'מנט ממשיך לשלב הבא, שבו אני רוצה להמשיך לצרוך עוד תוכן אצלכם. זאת אומרת, זה לא נגמר במאמר שקראתי והמשכתי את חיי. השאיפה שלנו באנגייג'מנט היא להשאיר אתכם כמה שיותר זמן איתנו מתוך ערך מוסף ומתוך זה שנעים לכם וכיף לכם, ואתם פתאום רואים שהזמן עובר. נקודה נוספת היא לעשות שיתוף. לקחת את התכנים שנחשפתי להם ולספר לחבר'ה. ואם נספר לחבר'ה והם יהיו מספיק אינגייג'ינג בפן המחירתי שלהם, אז אני אביא עוד עיניים שיגיעו לשם. וזה חלק בלתי נפרד מטיפול בתוכן. עכשיו, כל אחד מהשלבים האלה דורש טיפול שונה. אז אם דיברתי על ה-decision to start, על השיקול למה להתחיל לקרוא, אז דיברנו עליו, איך הטקסט מוגש. אנחנו נתייחס גם ל-going on ול-finish ול-feedback ולהמשכיות, אבל הם מאוד מאוד חשובים בתכנון של אתר תוכן. ולכן, כחלק מהאפיון של מה וזה, חשבתי בעזרתם של אנשי הצוות והזמיות של המוצר, על איך בעצם נוכל ליצור מודל שיעזור לאנשים לקבל החלטה מה מעניין אותם ומה לא מעניין אותם. והכלי שנעזרנו בו נמצא בעצם באזור העליון של הפוסטים, הוא מוצג לאורך כל הדרך, ליד כל כותרת של פוסט, ומה שאנחנו קוראים מדד השפעה. מדד השפעה הוא חישוב משוקלל שמדבר על כמה אנשים עשו לייק, כמה אנשים הגיבו בדרכים שונות, ואוסף אותם ביחד כדי להבין איזה מהפוסטים הוא פוסט משמעותי, שגרם לאיזושהי התייחסות משמעותית. זה אומר גם שהכותב שלו הוא פופולרי, זה אומר שגם הטקסטים מעניינים, ואגב, גם אם זה לא אומר כלום, אז כשיש לי שני האייטמים שהם אותו דבר ולאחד יש מדד השפעה יותר גדול, יש לי כלי לקבל החלטה איזה מהם לקרוא, או באיזה סדר לקרוא אותם, למשל. ולכן כשיש לי עוד אלמנט כזה שהוא היררכיה של תוכן, אני גורם למשתמש שלי לעבור איזשהו מסלול מונחה בצורה קצת יותר מובנית על סמך עוד קבלת החלטות בדרך. סוגיה נוספת שאני חושב שהיא קריטית במה וזה, ליצור מערכת יחסים בין הקורא לכותב. יושבים בלוגרים אי שם ומספרים את הסיפורים הכי אישיים שלהם. אתמול קראתי כמה ורמת הסיפורים האישיים והפתיחות היא הכי גבוהה שאפשר לתאר. וכשאני קורא, אני נחשף לרגשות ותחושות ודברים מאוד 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 אישיים, ומצד שני נשארת מין תמונה קרה כזאת של כותב. אז הדרכים להגיע לשם הם בין השאר לספר את הסיפור המלא של הבלוגר, לא רק את מה שהוא כתב, אלא גם מתי הוא כתב את זה, איפה הוא היה כשהוא כתב את זה, מה הוא הרגיש, מה היה המזג אוויר באותו זמן, ולכן כשתגיעו לכל אחד מהפוסטים אתם תוכלו למצוא מתי הוא כתב, איפה ובאיזה מצב רוח, בעצם לחשוף איזשהו סיפור מלא של מה היה הסיפור המלא שלו כשהוא כתב את אותו טקסט. זה רובד מאוד מאוד אישי, אבל הוא משלים את התמונה. הוא נורא נורא חסר בקריאה של בלוגים או טקסטים קרים. הוא מוסיף איזשהו נופח אישי. השלב הבא שאני רוצה להתייחס אליו בצריכת תוכן,
היא להפסיק להיות רק טקסטואליים. אנחנו בעידן שבו אנחנו צורכים את התוכן מהסביבה שלנו בהרבה מאוד פורמטים, ודרך חשובה לא פחות היא להוסיף סאונד. והדרכים שבהם בחרנו להוסיף סאונד באתר, בשתי דרכים שונות. דרך אחת היא לאפשר לכותב הבלוג להוסיף פסקול. זאת אומרת, להגדיר לקוראים שלו איזה מוזיקת רקע הוא רוצה שהם ישמעו, בזמן שהם צורכים את התוכן שלו. עוד רובד מאוד אישי, זאת אומרת, אני בחרתי את השיר עבורכם, לא אתם שמתם מוזיקת רקע שמתאימה לכם. זה אומר אגב שלפעמים אתם תשמעו מוזיקה שבחיים לא שמעתם, איזושהי חשיפה נוספת, או לפעמים תשמעו מוזיקה שאתם מכירים ועושה לכם כיף, או עוזרת לכם להתחבר למצב רוח של הכותב, וזה עוד רובד רגשי שלא צריך להסביר מה הפן הרגשי של מוזיקה, אבל הוא מוסיף עוד צבע בעצם לטקסט. והטכניקה השנייה שאנחנו משתמשים בה, היא בעצם לאפשר לקורא, במקום לקרוא, לשמוע את הכותב מדבר אליו. זאת אומרת, לאפשר לכותבים להקליט את עצמם מספרים את מה שהם כתבו. ואז בעצם לצרכן התוכן יש אפשרות ליהנות מהתוכן או בקריאה, או בהזנה, או במשהו שהוא נורא מוזר, אבל זה בגם וגם, שזאת מין צריכת תוכן חדשה שאני ממליץ לכם לחוות אותה, כי היא מוזרה, אבל היא ממש ממש מעניינת. זאת אומרת, היא אחרת לגמרי. אם אני אתן לכם דוגמה לרגע, מקווה שתצליחו לשמוע. שלום לך גל, רצינו לשאול אותך מספר שאלות לקראת תקופת המבחנים הבאה עליך. מה זה רציתם? תשאלו. שיעור ב8 הבוקר, יש מצב או אין סיכוי שבעולם? תראה, אם זה לא חובה אז לא תודה. אתם רוצים שאני אלמד משהו, נכון? אז למה? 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 למה יתקוע שיעור ב8 הבוקר? מה רע ב9? 9:30? נדם לא אמורים לקום בשעה הזאת, זה לא באמת עובד ככה, כל אקדמיה מזריחה והשקיעה ולקום לפי השמש, תנו לישון. מה בוסט האנרגיה שלך בבוקר מבחן? אני אומר לעצמי, אבאלה, זה נגמר, תקתק את המבחן, שעתיים שעות. אז קודם כל, לא כל כותב יכול לעמוד בדרישה הזאת, כי הוא צריך להיות גם מאוד שחקן, אבל זו תכונה שמאוד מאפיינת הרבה מהאנשים שכותבים, שהם יודעים לעמוד מאחורי התפקיד הזה. ואגב, אם יש לכותב קול מוזר, אז קיבלתם עוד רובד מאוד מאוד אישי מהעולם שלו שלא היה לכם שם. זאת אומרת שאתם מתחילים להרכיב איזשהו סיפור אחר שלא היה בקריאת התוכן, ומה שנחמד בזה לאנשי ה-ADD, זה שברגע שהוא התחיל לדבר, אני יכול לעשות דברים אחרים, ולהמשיך ליהנות מהתוכן שלו. זאת אומרת שהצורך שלי להמשיך ולצרוך את התוכן ויזואלית נחסך, ואני עדיין נהנה מהבלוג שלו. עכשיו, לא כולם צריכים את זה ולא כולם נהנים מזה, אבל העובדה שיש לי שתי האופציות מאוד נעימה ביכולת שלי בעצם לבחור. אז אם הנחת היסוד הייתה שבלוג הוא תוכן כתוב, למה לא לשבור את הנחת היסוד הזאת? עכשיו, ברגע שסיימנו לקרוא, יש הזדמנות מאוד מאוד רגישה בין הקורא לבין הכותב. כי אנחנו רוצים לקבל פידבק. אחד הדברים שהכי חסרים לכותבים זה לדעת מה אנשים חושבים. לייק הוא נורא נורא יפה, אפשר לספור אותו, אבל הוא חסר רגשות לחלוטין, הוא מספר. אפשר להגיד, היה פופולרי, היה לא פופולרי, אבל יש פה רובד מאוד מאוד חסר. אחד הדברים שבלוגרים צמאים להם, ואגב זאת אחת הסיבות העיקריות לזה שהם כותבים, וזה חלק מהלימוד שאני עשיתי מולם, זה בשביל להבין מה אנשים אחרים מרגישים. זאת אומרת, חלקם אמרו שהם היו רוצים להקריא לאנשים בפורמט כזה את הבלוג שלהם ולראות את התגובות בעיניים. עכשיו, חשוב לומר שלאנשים שונים יש דרכים שונות להביע את הפידבק שלהם, ולכן אנחנו צריכים לתת לקוראים שלנו כמה פורמטים לעשות את זה. אז דרך אחת היא הדרך הקלאסית של רקומנד, שהיא נכונה יותר לצריכת תוכן מלייק. אז זה גם פוסט שממליץ על זה לאנשים אחרים, וגם נותן את הפידבק של אהבתי. דרך אחרת היא לכתוב תגובות ולהביע, אבל הרבה מאוד אנשים לא מרגישים בנוח לכתוב תגובות, או אין להם מה להגיד, זה גם לגיטימי. ולכן הוספנו רובד נוסף, שהוא הרובד של להגיד איך זה השפיע עליך, ולתת בעצם 6 מדדים רגשיים שהם התרגשתי, התאהבתי, אהבתי, צחקתי, בכיתי, כעסתי. ומאוד מאוד מעניין להיכנס לבלוגים ולראות כמה זה מגוון, זאת אומרת איזה רגשות שונים אנשים מביעים ביחס לטקסט מסוים. ופתאום יש פה סיפור דו-כיווני, זאת אומרת, זה נהיה צריכת תוכן שהיא לא חד-כיוונית, אלא מחזירים פידבק.
זו מערכת יחסים מאוד מעניינת בין הכותב לקורא, שגם הכותב יכול ללמוד ממנה ולהפיק תובנות ומסקנות ומחשבות. כן. אין לי, אני לא יודע להגיד לך עדיין סטטיסטיקה לגבי כמה, אבל אני חושב שבהגשת תוכן לקהל הרחב, הסוד הוא בכמה אפשרויות. זאת אומרת, אם אני מגדיר אופציה אחת, אז היוזר שלי יחליט או להשתמש בה או לא להשתמש בה. אם אני מגדיר כמה אפשרויות, אז יש לי כבר את הדרך להביע את עצמי בדרכים שונות. כולנו מביעים את עצמנו בהרבה מאוד דרכים, כל אחד והסיפור שלו ומה שמרגיש לו נוח. אני חושב שדווקא האופציה כן להגיד קצת מה הרגשתי, אבל לא לכתוב. אגב, שוב, כתיבה, לכתוב, להביע, להחליט איך זה נראה, מה אחרים יחשבו כשאני אכתוב את זה וכולי. הדרך להביע את עצמי בצורה שהיא כן אומרת קצת מה הרגשתי, אבל היא נורא נורא מהירה וקלה לביצוע, היא פתרון מאוד מאוד נוח. לכן אני נוטה לחשוב בלי סטטיסטיקה או מחקר בעניין, שהרבה מאוד הולך לשם. נושא מאוד מאוד חשוב, אם דיברנו על חשיבות של הכותבים, זה לתת להם במה. זאת אומרת, לתת להם גם את התחושה שהם חשובים ולתת להם את המקום להיראות. זה אומר שתמיד ליד תוכן מוגש, אתם תראו את הכותב. אתם תראו גם את התמונה שלו, גם את השם שלו, גם קצת מידע סטטיסטי שהוא בשביל לבנות סיפור, כמה זמן הוא כותב אצלנו, כמה פוסטים הוא כתב, כמה אנשים עוקבים אחריו, וגם אם נוצרה מערכת יחסים, אז נוסף הכפתור של follow, שאנחנו מכירים אותו ממקומות אחרים, הוא פה מאוד מאוד אחד ועוד אחד צפוי ונכון. אם אני אוהב כתיבה של מישהו, למה אני צריך לבוא פסיבית, תעדכנו אותי כשהוא כתב וזה יגיע אליי. וכמובן לראות עוד תכנים שהוא כתב, כדי להראות את העושר של אותו כותב. כשאני אכנס לתוך הדף שלו, אני בעצם אחשף לסיפור המלא שלו, איזשהו ציטוט מייצג, תמונה, פוסטים העיקריים שלו, מי הכי פופולר, אני אוכל לבלות זמן איכות עם אותו כותב שאני מעריך. סוגיה האחרונה שאני רוצה להתייחס אליה בקונטקסט הזה, ואז נעשה טוויסט לכיוון קצת אחר, היא סוגיית הפרסום. אז אין מה לעשות, צריך להתפרנס, אתר כזה חי בין השאר על הערך המוסף שהוא נותן בפן העסקי. ואגב, ההזדמנות שהוא נותן בפן העסקי היא מדהימה, כי הוא נותן לאותם ספקים ועולמות עסקיים את ההזדמנות להגיע לדור ה-Y מתוך דור ה-Y, ולא בצורה עקיפה מבחוץ, ונורא נורא אפקטיבית. וכשחושבים על נושא של פרסום באתרי תוכן, אנחנו ישר מדברים על עיוורון באנרים. למי שלא מכיר, כשאנחנו סורקים את התוכן, העיניים שלנו מסננות את כל מה שאנחנו לא צריכים להיחשף אליו, ולכן אנחנו מתרגלים לסנן תכנים שהם תכנים פרסומיים בצורה מאוד מאוד מהירה ואוטומטית, ממש לא שמים לב אליהם. אחד הערכים המוספים של סידור תוכן בצורה אופקית לפי המודל של One Direction הוא שמאחר והתוכן מאוד מאוד עשיר וויזואלי ומגיע בצורה טורית, כשיגיע תוכן פרסומי לא תהיה לי אפשרות לסנן אותו. אני לא יודע מתי הוא יגיע, אני לא יודע איפה הוא יהיה, אין לי דרך להתכונן עליו בצורה מובנית, וכשאני אחשף בצורה האוטומטית לתוכן והוא יוגש כמו שאר התכנים, אני אחשף אליו. עכשיו, אם אני אגיע לשלב הקוגניטיבי שבו אני מעמיק במה אני רואה, אני אדע שמדובר בתוכן פרסומי. ואחד היתרונות המאוד יפים באתר הזה, זה שגם תכנים פרסומיים מוגשים על ידי אותם כותבים, במקומות שהם לא מוסתרים, אף אחד לא אומר שהתוכן הזה הוא חלק ככה בלי לספר, אלא תכנים פרסומיים מוגשים על ידי הבלוגרים בצורה מוגדרת וברורה. אני יכול להחליט אם זה מעניין אותי, יכול להחליט אם זה לא מעניין אותי, אבל העובדה שהגעתי לשלב שבו אני מחליט האם לצרוך את התוכן הזה או לא, הוא שלב הרבה יותר מאוחר בצריכת התוכן הפרסומי. ולכן עוד יתרון יחסי מאוד מעניין. אם אני אתייחס בקצרה לעניין של מובייל, אז יש פה חשיפה ראשונה, מובייל עוד לא עלה, אבל אל תספרו לאף אחד. אז כשתבואו לגרסת המובייל תראו גרסה קצת אחרת, גם היא תפתח אתכם בהיכרות קצרה. ואחרי שתיכנסו בעצם תחשפו לאותם תכנים בפורמט ויזואלי קצת אחר, שומרים על הקוד הצבעוני ועל צורת הגשה, אבל פונט שמאוד מותאם לטאץ' ולצריכה באמצעות סווייפינג של אצבע וצריכה ויזואלית של התכנים שאני רוצה לצרוך.
בצד ימין נקבל את התפריט, תפריט הניווט שאנחנו מכירים גם מהאתר עצמו, בצורה מאוד מקובלת. התוכן עצמו הוא תוכן שעובד בכיוון אחד, one direction אבל אנכי, וצריכת התוכן מאוד נוחה. ואחד היתרונות היחסיים שאני חושב שבהקשר הזה הוא מאוד מאוד נכון, זאת העובדה שליד הפוסטים אני אוכל לראות לאיזה מהם אני אוכל להקשיב. זה מאוד רלוונטי במובייל, כי במובייל אני תוך כדי תנועה. ולכן צריכת תוכן כתוב תוך כדי תנועה במובייל היא פעולה מאוד מאוד מורכבת. והפתח הזה הוא פתח שמדבר על נגישות תוך כדי נהיגה. אמרתי משהו שכאילו אסור, כי אסור לדבר על העובדה שאנחנו משתמשים במובייל תוך כדי נהיגה. אז מצד אחד אני אגיד לכולכם שזה לא מומלץ וזה מאוד מסוכן, ומצד שני אני חושב שצריך להודות בעובדה שכולנו במידה מסוימת עושים את זה, או רובנו, חלקנו נכבד, או לא יודע מה הסטטיסטיקות והאחוזים. אבל אני חושב שחלק מתפקידנו כמאפייני חוויית משתמש הוא לחשוב על הבטיחות בעניין הזה, או יותר נכון לתת לזה לגיטימציה. זאת אומרת, זה רעיון בכלל לא רע לשים את הטלפון לידי, במקום שבו הוא מונח גם ככה תוך כדי נסיעה, פשוט אחת לכמה דקות לעשות לחיצה מהירה על פליי בשביל לשמוע עוד בלוגר מספר את הסיפור שלו. זה אומר שצריכת התוכן מתאימה לתנועה ולניידות של המשתמשים. אפשר כמובן להיכנס לפוסט ולכתוב על, ללחוץ על תקרילי או מבחוץ וליהנות מהעניין הזה. אני רוצה לעשות מעבר קצר ולנצל עוד כמה דקות מזמנכם לפני שנפתח קצת שאלות וכאלה, כדי להתייחס למוצר אחר, להשלים עוד כמה עקרונות מניהול תוכן. אני אספר לכם ממש בקצרה את הסיפור ואראה לכם את המוצר, אנחנו נדבר קצת פחות על המתודולוגיות שמאחוריו, אבל מסלול ההסמכה שסיפרתי לכם עליו קיים כבר שנה וחצי, במסגרת המסלול הוכשרו כבר הרבה מאוד בוגרים, וכדי לספר לכם ממש בדקה בקצרה את תפיסת העולם שלנו, אני אראה לכם אותה, במקום לספר הרבה, אתן לכם שנייה לשמוע. Human culture is filled with stories, legends of those who could shape reality. We call them wizards, sorcerers, magicians. For a long time, legends were all they were. Today, we live in a world filled with magic. We see every location on the globe without moving from our chair. We share our personal moments with the click of a mouse, and we tear down walls with the touch of a fingertip. A single idea shot into space and delivered in fractions of a second. Inspires one mind and then another. It grows, evolves, and becomes an unstoppable force. And it wasn't wizards or sorcerers who made this possible. It was you. You have the power to shape the way people feel and think, to design the gateways that lead us to incredible moments and create a complete, engaging, fulfilling experience. It takes passion, determination. It takes the ability to see the world through the eyes of another. It takes a vision to see the potential of every pixel. When that potential is unleashed, magic happens, and digital wizards are born. UXV, shaping reality, pixel by pixel. אז זה מה שעושים ב-UXV, לחלוטין עונה על ההגדרה של עילאים ומתנסים, אבל אני חושב שחלק מהתפקיד שלנו כמאפייני חוויית משתמש היא באמת להגדיר את המציאות של כל השאר שצורכים את מה שאנחנו מייצרים. ואחרי שנה וחצי של פעילות של מסלול ההסמכה, בעצם גדלו להם בוגרים, קבוצה מאוד גדולה של... היום הם כמעט 100 והולכים וגדלים, של בוגרים שסיימו את המסלול. כחלק מהמחויבות שלנו למי שסיים את המסלול, אנחנו מאוד מאוד רוצים לעזור בהשתלבות בהמשך הדרך.
והיה ברור שהמסלול הזה צריך אתר. עכשיו, יש פה איזשהו עניין, אני שנייה אדלג קצת קדימה, אבל יש פה איזשהו אתגר מאוד לא טריוויאלי, איך לוקחים אתר שאמור להיות, למי שהתעסק באפיון חוויית משתמש, שאתם יודעים שלעשות פורטפוליו זאת משימה מאוד מאוד מורכבת. זה השלב שבו אתם צריכים להגיד לעולם, ככה אנחנו נראים, זה אני. וזה מאוד מאוד קשה, בעיקר למי שמאוד מחויב לאיך אנחנו נראים. זאת משימה שלוקחת הרבה מאוד זמן עד שאתם שלמים עם התוצר שלכם, ואז דקה אחרי זה אתם פתאום עוד פעם לא שלמים עם התוצר שלכם. ולכן האתגר היה לא רק לעשות אתר פורטפוליו, אלא לעשות אתר פורטפוליו למסלול שמייצר מאפייני חוויית משתמש. זאת אומרת שרמת המחויבות פה היא בערך הכי גבוהה שאפשר. הכוונה הייתה לתת במה לבוגרי המסלול, שזה סוג אחר של תוכן ממה שראיתם בעולם הבלוגים. בעולם של מה וזה, יצרני התוכן יוצרים אותם ממוטיבציה שלהם, ובאים ויוצרים את הסביבה הזאת, ובמקרה הזה בעצם הבנייה של אתר התוכן של הבוגרים נוצרה כפלטפורמה שמוגשת עבורם, וצריך לתת, כדי לתת להם את הבמה הזאת, כדי לפתוח את מה שיש להם להגיד על העולם ולהיחשף מקצועית. כשהרעיון שמייחד את האתר הזה, זה שהוא מחלק את העולם לשני סוגים של אנשים. סוג אחד זה בוגרי מסלול ההסמכה, והסוג השני זה כל שאר האנשים שעוקבים אחריהם. ובעצם לטובת העניין הזה נולד האתגר הזה של לתכנן לא אתר למומחי חוויית משתמש, אלא אתר תוכן לכל המומחים יחד. אז זה UXV Today, שהוא בעצם מגזין תוכן שמיועד ליצירת תוכן מקצועי בתחום חוויית המשתמש. אני רוצה לספר לכם בקצרה על שלושה סודות קטנים שמרכיבים את אתגר התוכן הזה. גם במקרה הזה הוא מאוד מאוד ויזואלי, הוא מאוד מאוד עמוס בתוכן, אבל מאוד מאוד מסודר. אם דיברנו על נוכחות לכותבים, אז כל הרעיון באתר הזה הוא לתת נוכחות לכותבים, כדי לתת להם במה וחשיפה. ולכן כחלק בסיסי באפיון בעצם מוגדר איך נראה פרופיל ומה אנחנו רוצים לייצר בפרופיל. מצד אחד הוא ייתן את כל המידע למי שרוצה להיחשף לבוגרים, מצד שני הוא ייתן את זה בצורה מאוד מובנית, כדי לא להפוך את זה למין פורטפוליו שכל אחד נראה אחרת. דבר שני זה לתת בעצם מוטיבציה לכותבים, כי מאחר והם לא כותבים באופן טבעי, צריך לגרום להם לכתוב. וזאת משימה לא טריוויאלית. לכן אחד ה-added values שיש להם זה שבעצם ברגע שהם כתבו, התוצרים שהם יצרו הופכים לחלק מהפרופיל שלהם. מאחר וגוגל מאוד אוהבים אותנו, אז כשנחפש את הבוגרים בגוגל, נמצא אותם בדף הזה, ונוכל מאוד מהר להיחשף לתכנים שהם ייצרו ולקבל איזושהי תחושה על רמת המקצועיות שלהם. זאת אומרת שיש פה איזשהו win-win situation, ברגע שתייצר תוכן הוא חוזר לך בחזרה, וזה מודל אינטרס שהוא מועיל לכולם. אתגר נוסף היה בעצם להציג את בוגרי המסלול, וכאן יש סוד קטן שהם בעצם מסודרים אחד אחרי השני, יש פה כמה עשרות, ועולה השאלה לפי מה הם מסודרים, אני רוצה לגלות לכם סוד, והוא מתחבר קצת לגיימיפיקיישן, שזה מונח שלא הזכרתי. גיימיפיקיישן מדבר על שימוש במודלים של משחק לטובת מוצרים שהם לא משחקים, ומאוד נכון להשתמש בו, אבל צריך לחשוב איך נכון ומתי נכון להשתמש בו. במקרה הזה אני רוצה לספר לכם שיש שלושה סודות מאוד גדולים בעולם. אחד זה הנוסחה של גוגל, שאם תדעו אותה תהיו ראשונים תמיד. השנייה זה הנוסחה של קוקה קולה. והשלישית זה הנוסחה של מה גורם לאנשים להופיע למעלה ברשימה ב-UXV Today. ואני אגלה לכם סוד קטן, זה קשור בתוכן שהם מייצרים. ואם הם מייצרים תוכן שהוא אפקטיבי לכל הקבוצה, וגורם לאנשים לבוא ולצרוך יותר תוכן, אז נפרגן להם ונעלה אותם למעלה לראשית התוכן. עוד רעיון נוסף שאני רוצה להתייחס אליו, דיברנו על ריספונסיב, אני רוצה לתת לכם גישה אחרת לריספונסיב. במקרה הזה, הכלי להתמודד עם ריספונסיב היה בטריק אחר, שגם הוא מקל על העניינים מאוד. והוא השימוש במודל השלישים. ברגע שתוכן מחולק לפי גריד של שלוש עמודות, אז אפשר לעשות איתו טריק מאוד קל. בטאבלט לוותר על עמודה אחת, זה אומר שמראש החלטתי במודע מה יהיה בלשונית, בעמודה הזאת, כדי שזה יהיה לגיטימי לוותר עליה, והתוכן העיקרי יישאר. וכשעוברים לסמארטפון, פשוט לקחת את האלמנטים ולסדר אותם בצורה אנכית, ולקבל טור אחד של אותו תוכן מסודר לפי אותו סדר לוגי. המודל הזה עובד לכל אורך הדפים של האתר, שומר על העיקרון הזה,
זה לא היה טריוויאלי לאפיין את זה, כי זה אומר שכל אחד מהדפים מופיין בעצם בחשיבה על שלושת המצבים, אבל ברגע שזה נעשה ככה, אז הטיפול בריספונסיב הוא שקוף לחלוטין. אז אנחנו צורכים את אותו תוכן בעצם בצורה זהה ובסמארטפון בצורה לכאורה אחרת, אבל היא שוב, היא חלק מאותו מודל. עוד שני עקרונות קטנים שאני רוצה לזרוק אותם ולהתייחס אליהם בקצרה. ביצירת תוכן, אחת הבעיות היא ליצור תוכן. ומי שיצא לכתוב יודע שכתיבת תוכן זאת משימה מאוד מורכבת. לכן אחד הפתרונות שיצרנו הוא בעצם היכולת לעצור תוכן, מהמילה עוצרות של מוזיאונים. אז לא חייבים לייצר תוכן שלנו. אחת הבעיות שיש בעולם של חוויית משתמש זה שרצים ברשת ובפייסבוק הרבה מאוד תכנים מאוד מעניינים, ואז הם נעלמים לנו בפיד, ואין מקום שמרכז אותם. אז אחת האפשרויות של UXV Today זה לאפשר בעצם לבוגרים להעלות תכנים שנתקלו בהם בכל מיני אינטראקציות, ואז הם לא מייצרים תוכן משלם, אבל הוא מקוטלג כשלהם בפרופיל שלהם, הפנייה לתוכן רלוונטי. זה אומר שהמאגר הזה הופך להיות מאגר מאוד משמעותי של תכנים שאתם רוצים להיחשף אליהם. ולכן הגישה הזאת של יצירת תוכן דרך עוצרות ולא רק יצירה עצמאית של הכותבים, היא גם רעיון משמעותי. סוגי התכנים בעצם מוצגים בפורמטים שונים, כשזה תוכן משמעותי שנכתב הוא יקבל במה הרבה יותר גדולה, וכשהוא רק קישור למשהו אחר הוא יקבל במה קטנה. ואחד השיעורים שלמדתי זה שחלק מהאפיון היה בעצם ליצור את הפורמט הקטן בצורה מתומצתת, היה חסר שם גורם מאוד משמעותי, וזה הפנים של הכותב, למרות שהוא רק העלה תוכן. זאת אומרת, ברגע שעלו תכנים כאלה, הם הרגישו לא מספיק מועילים לכותב, אם דיברנו על ROI, ולכן נוספה לשם גם תמונת הכותב כחלק מהעיצוב של התוכן. אז אני חוזר על החשיבות של לתת במה לכותבים ולתת להם את הקרדיט על המאמץ שלהם. ובמקום הזה קיבלנו החלטה להקל עוד יותר על הכותבים שלנו. למי שיודע, כתיבת תוכן בתשתית של וורדפרס זאת משימה לא טריוויאלית, ולכן החלטנו לעשות פעולה פשוטה, ופשוט לחסוך מהם את הצורך להיכנס לתוך וורדפרס, ויצרנו את הדרך הפשוטה ביותר אי פעם לייצר תוכן באתר תוכן, וזה באמצעות תוסף חום שמותקן על העמדה של הכותב, כשבכל פעם שהוא נתקל באיזשהו תוכן שמעניין אותו, תוך כ-20 שניות ו-4 קליקים, התוכן שהוא נתקל בו מופץ בשמו בדף. ובעצם את החלק המורכב ביותר ביצירת תוכן, נתנו לו מענה ממקום טכנולוגי אחר לחלוטין. אני חושב שזה גם חלק מהאחריות שלנו בהסתכלות הכוללת על יצירת תוכן. עכשיו באמת יש עוד אין סוף על מה לדבר, אני חושב שהעברתי לכם את ההיילייט של כל הדברים האלה. בזמן שנותר לנו, אני אשמח לשמוע מכם, גם אם יש לכם שאלות לגבי הדברים שראיתם, גם אם יש לכם הערות לגבי האופן שבו אתם תופסים את התוכן, אני חייב להגיד לכם שלמרות שיש פה הרבה תובנות, זה האג'נדה שלי, אתם יכולים לקבל אותה, אתם מוזמנים גם לא לקבל אותה, והיא מאוד מאוד אישית ואפשר לבחון אותה מהרבה צורות. ספרו לי, איך אני יכול להועיל? כן, רציתי לשאול האם אתה משתמש בכלים מתקדמים כמו גוגל אנליטיקס וטולס אחרים למיניהם כדי למדוד? בוודאי, גוגל אנליטיקס זה חומר, השאלה הייתה אם משתמשים בגוגל אנליטיקס, בוודאי. מדדים כמו באונס רייט, כמה אנשים נכנסים ואז עוזבים, או זמן שהייה, או איזה פוסטים יותר ומקבלים יותר תשומת לב. אז אני שואל לך לגבי הדברים המתקדמים יותר, כמו למשל איבנטים וכלים כמו קרייזי אג וכולי. אז בקרייזי אג ומינה ואני באופן אישי לא מאמין, אני חושב שמאוס טרייקינג זה מודל שאני לא יודע לעבוד איתו, אבל זו דעה אישית שלי, אתם יכולים לחלוק. באיבנטים וכולי, נכון לעכשיו לא מודדים, זה כבר החלטה של מנהלי התוכן לאן הם לוקחים את המדידה להמשך. אתך? יש לי אתר שהעיסוק שלו הוא לא תוכן, אבל 80% מהטראפיק שלו מגיע לתוכן, לדף של לא פוסט, לדף של מאמר אינפורמטיבי. ויש לי באונס רייט מאוד גבוה מהדפים של התוכן, ואני טועה אם אני מנסה לקדם את המוצר שהוא לא קשור. הוא קשור לתוכן, אבל הוא לא קשור ישירות. רוצה לדעת איך אני יכול, אולי אם יש לך טיפים, איך אני מעביר אותם מהדף של המאמר, של הפוסט. נראה לי שזו סוגיה מאוד ספציפית, אז בואו נדבר עליה אחרי זה וננסה לפתור. נראה לי, משהו כזה, אחרי זה מיילים, נשלח לכם וזה.
נראה לי שבשאלה איזה פונט זה אפשר לסיים. הגענו לשים. אז תודה. כי אני פה, אם יש לכם שאלות וכאלה, אני לא אלך הביתה. ולשירותכם. אהלן, תודה שבאתם. אני חבר של ניצן. מה? נעים להכיר, עכשיו סוגרים את זה. אחלה, מגניב. כן. היי.